קבוצות גדולות של גדנאים יוצאו אתמול לעבודה בקיבוצים ובמשקים חקלאיים כדי לסייע בעבודות עונתיות בוהות, לאחר שכוח העבודה הקבוע של המבוגרים במקומות אלה גויס לשירות מילואים. נערים רבים פונים ביוזמתם או בעידוד מוריהם ומבקשים להצטרף ליחידות שיצאו לשירות הלאומי במשקים. הפעילות בבתי החולים מקיפה עתה 25 מוסדות רפואה, ואילו במחוז הצפון מוסיפים 200 נערים שנשלחו מטעם הגדנה לעבוד בתחנות מגן דוד אדום. תלמידי בתי ספר בחיפה יצאו לעבוד במשמרות בצפון הארץ. 900 גדנאים עובדים בשירות משרד התקשורת, במיון וחלוקת מכתבים, וכן בעבודות טכניות בטלפון. כמה ימים אנחנו עובדים פה ובאים גם בלילה, הסבירו לנו מה לעשות, אנחנו ממיינים פה את המכתבים, ולפעמים גם מחתימים, ועבודה נורא נעימה, ועכשיו כל יום באים הרבה חבר'ה, נהנים. אנחנו עובדות כאן במסגרת הגדנה, מיינו מכתבים ו... עכשיו חילקנו אותם לרחובות. באופן כללי הציבור עוזר לנו יפה מאוד, הוא נתן לנו את כל הזמן, גם כשעבדנו בחפירות אתמול, הגישו לנו שתייה והוגיות, והציבור מתייחס לזה בהבנה ומודד את זה. התנדבותם של הגדנאים ובני הנוער האחרים למשימות חיוניות שונות בעורף הייתה מפתיעה בהיקפה, מעל ומעבר למצופה בכל התחומים ולכל היעדים. דברים אלה אמר אתמול בדיון מפקדים בלשכתו מפקד פיקוד הגדנה, אלוף משנה ישעיהו תדמור, שהדגיש כי מטרתה של פעילות הגדנה והנוער לסייע בקיום חיים סדירים בעורף. מן הדיווחים שמסרו מפקדי המרחבים של הגדנה מצוירת תמונה לפיה יש כיום עודף כוח אדם בהשוואה למקומות העבודה והדרישות מצד המשק האזרחי והציבור.